המכבים של אז, זה המכבים של היום. לא פחות מזה. לא פחות מזה. מעטים, סופר מאומנים, סופר חזקים, שבאים להעיר אור, לא רק בפנים, לא רק בתוך עצמם, לא רק לבקר את הרוע שמה, אלא אתם באים להעיר את האור מתוך ההשמדה הזאת של החול שלו, ההכרעה של האויב. אני סומך עליכם, אני מאמין בכם, אני יודע שאתם יודעים לעשות את זה מצוין. האור הזה שאנחנו נעשה זה יהיה אור לכל העם, ולא רק לנו, ולא רק לדור שלנו, זה ישפיע עלינו, על הילדים שלנו, על ההורים שלנו, על מי שיעלה לארץ בעקבות הדברים האלה, על מי שיגדל כאן. להיות מכבי זה זכות ענקית, וזה אתם, זה אנחנו. אנחנו נהיה במרחקים לא כל כך גדולים אחד לשני, למרות שזה ייראה ככה. תהיו קצת כאן, נהיה עוד כמה שעות קצת שם, וגם נהיה עוד כמה שעות ככה. מרחקים לא גדולים, אבל ההשפעה שלנו גדולה. ותזכרו, זה הרבה מעבר ללחימה. זה הרבה מעבר ללחימה. אנחנו מעטים מול רבים, טובים מול רעים. אנחנו באים לעשות טוב למען העם הזה. אוהב אתכם, מאמין בכם, שיהיה לנו בהצלחה. יאללה,